בוא נראה איך אני בלי, תעשה לי צילום בלי. הרבה יותר קריטי. ארס, אני רוצה לראות ארס. אומנות היא לא רק תכונה שמתקיימת במוזיאון, או בגלריה, או שהיא תלויה על הקיר. היא במרחב, היא בתודעה, היא במילה, היא בתנועה. איך העולם היה נראה בלעדיה? תפקיד של צייר ללמד את האנשים לראות. אנשים בדרך כלל לא רואים. כל הזמן תופס את עצמי לא מספיק כן, לא מספיק אמת. לא, לא, אבל אתמול היה נראה בסדר. אתה לא חי את הדברים, אתה צופה עליהם, אתה מספר אותם, אתה חושב עליהם, אתה מדמיין, זאת אומרת, אתה תמיד האיש שמציץ אל העולם. אני מנסה שזה יהיה קומוניקטיבי לכמה יותר אנשים. שיצור רגע ליד תמונה, אתה יודע, ויחשבו, ולשנייה זה יוציא אותם מעצמם. לשבריר שנייה. צריך לצום מהאמנות כדי לספר סיפורים, כדי לספר את הסיפורים של החברה שלנו, לתת משמעות למה שקורה. זה אחד מהדרכים לקיים יחסים עם המציאות, נגיד ככה. כמו קצת שהיה ברנסנס, בעצם למדתי ממייסטרים גדולים. היום אני אומרת שאני ציירת. לוקח לי הרבה שנים להגיד את זה. אין לי פנים ללא הציור. אני מציירת ציורים כדי להסתתר מאחוריהם. כל יום מהבוקר עד היום, 7 ימים בשבוע, כל יום. אין לי חיים אחרים. אני כמו בצבא, אני חיילת של האומנות. אף אחד לא נכנס לי לסטודיו, אף אחד לא רואה, אף אחד לא מייעץ לי, כלום. זה אני לבד. יש לי 2 מכחולים, 4 שפופרות צבע, בכיסא ורדיו. אני שומעת רדיו כל הזמן. יש משהו בתנועה הזאת של החיכוך, של הצבע, של העיפרון, על חומרים, בסנסורים של הגוף, אתה יודע, זה מרגיע אותך בסנסורים של הגוף. הייתי מציירת בגן. אמרתי, אני צריכה כבר עכשיו, יש כל כך הרבה דברים לצייר, גם עצים, גם שמיים, גם שמש, גם... זה נראה לי כל כך הרבה, יש הרבה עבודה לעשות, אז צריך להתחיל כבר עכשיו כדי להספיק בכלל, ללמוד לצייר את כל הדברים כמו שצריך. אם מישהו זוכר, יש לו זיכרון, איך הוא היה כשהוא שיחק כילד. יש את הדבר הזה שאתה כולך שוקע במשהו, נבלע בתוכו, אומנות זה המשך של אותה חוויה. לא, כאילו, לא הייתי בוחר בעצמי לקשט את הפויה של האופרה. אומנות שלי זה לצרף דברים, לחבר ביניהם, לייצר איזושהי משמעות חדשה, איזו חוויה חדשה. אז אתה בשלב מסוים, אתה רוצה לעשות משהו שבאמת הוא חשוב לך, שהוא משמעותי לך, שהוא יקר לך, ואתה מפנה את עצמך, שוקע בזה. אתה לא יכול באמת, כאילו, לא לעשות את זה. מבחינתי זה הדבר שנועד אותי לעשות. זה כולם קיבלו שאלות כאלה קשות. כן. וואלה. זה סוג של הרבה מאוד בדידות. יש איזה סוג של הרות גורל, האם עוד קו יהיה מיותר, האם טפטוף, האם עוד צבע. לא יודעת איך לתאר קו. דברים שהם אורגניים יותר, אלמנטים אורגניים, ואלמנטים שהם סינתטיים, וכאילו, שיש את ה... אין לי את המילה. מערכת יחסים.